הכנה לשינה. עיקר עבודת האדם, איך להרגיש טעם ולהשפיע נחת רוח ליוצרו. היות שכל מה שעושה לתועלת עצמו, מרחיקו מהבורא, מטעם שינוי צורה. אבל אם עושה מעשה לתועלת השם, אפילו הכי קטן, נקרא מצווה. לכן, עיקר ההשתדלות צריכה להיות בלהשיג כוח המרגיש טעם בלהשפיע. וזה על ידי שממעט בכוח המרגיש טעם בקבלה עצמית. ואז, לאט לאט, משיג טעם בלהשפיע. לפי בעל הסולם, שמעתי י"ב. עיקר עבודת האדם.